קשישים ואנשים מבוגרים. בוא נפנה לאריאל, שהוא כאן מפיץ את השרמנטיות שלו והמוזיקליות בכל מקום. יש לו סינגל חדש שמתכתב עם אותו סינגל ההוא שהוא כתב על השירות שלו במגב, סינגל על ירושלים, שיש בו גם אקשן וגם עניינים. לפני זה, אם בא לי לתפוס אותך בהופעה, ככה ללכת עם החבר'ה, או עם זוגתי, שתחיה שאינה קיימת. שתהיה, כן. אז מוצא שבת, 28 לשלישי, אני מופיע בגרי. מועדון הגרי ביהוד, גם השקה של הסינגל החדש, גם כל השירים, ואז תבואי, אמצע הלפר, ביהוד יש רוק אנרול, כן, זה לא פעם ראשונה שאנחנו שומעים מאומן. לא, זה מקום מדהים גם. אז הגרי ביהוד ב-28 בחודש, אם בא לכם קצת להתפנן עם בת הזוג, עם בן הזוג, עם המשפחה, עם דודים שהגיעו מאמריקה. זה כבר יהיה גם שעון קיץ לדעתי. נכון? נכון? כן, שזה בעייתי, מבחינת הבלנס של ההופעה, זה... יאה, הפותר של תו השי קבל זוג כרטיסים למופע, אז בואו נבדוק אם יש לנו... וסיבוב מאחורי הקלעים, עכשיו אני סוגרת את זה. נכון, נכון, חן, שלום. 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 חן? היי. מה נשמע? הלו. יש לנו בעיות בקו. ורד... מה נשמע? היי! רק אם אפשר להניח את הטלוויזיה. להניח את הטלוויזיה, חן? להוריד את הלו. כן, להניח את הטלוויזיה, אפשר? הלו. שלום. הלו. חן? חן, יש לנו קשיים טכניים עם חן, אולי נחזור אליה בהמשך. הלו. אוי, נשארת אלינו, את שומעת אותנו, חן? דעתי זו שיחה חד צדדית, רואי, אז בואו נחזור בהמשך. אתם שומעים אותי? הנה, חזרת אלינו, את שומעת אותנו? בוא נחזור אליה בהמשך. כמה אצבעות זה? יפה, מה? ובמקביל אפשר לומר לה להנמיך את הטלוויזיה, כי לדעתי שומעת אותנו בדיליי. כן, בדיליי, אז עוד מעט אנחנו נחלק כרטיסים למופע שלך ב-28 בחודש בגרי, עם כל הלהיטים, ועכשיו קח אותנו ללב של מוזיקה, לירושלים השסועה, אך עדיין הרומנטית, בירת הנצח של מדינת ישראל. וואו. אז השיר שכתבתי על המצב בירושלים, כל מה שעברנו, הוא נקרא שטח אש, הוא הולך ככה. בדרך אל ירושלים שטח אש אני מציץ בשעון וברבע לשש בחוץ אנשים כבר איבדו את ההיגיון גם אני בערך אז אני הולך והחום הזה של אוגוסט עדיין מזכיר לי את השיר ששמענו ברכב שלך בשנות ה-90 אנשים צועקים מהפסטות לעברי אז אני הולך, הולך וכשאגיע בסוף היום אלייך עינייך החומות שוב יחייכו אליי ילד בסמטאות שומע שיר וברדיו מי שישרה كنتي كل وعيني حبي على كل ورد عليكم كفاية ولكن انتي كل وعيني حبي عليكم يا سلام عليكم يا سلام שטח אש, אמהות לבושות בשחור מפגינות בדרך, אנשים פוחדים לעלות על הרכבות ציוד כואבת, אז אני הולך, הולך וכשאגיע בסוף היום אלייך עינייך החומות שוב יחייכו אליי ילד בסמטאות שומע שיר וברדיו מי שישרה ולכנתי כולי ועינייה חובי אלאו לי וארד עליכום כפיה ולכנתי כולי ועינייה חובי עליכום יא סלם עליכום יא סלם Oh!
הרגשתי כאילו אני מסתובב בירושלים עכשיו, ממש, אבל ממש, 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 כאילו זה ה... ולא, לא רק אנחנו הזענו לשיר הזה, גם ארליך והטדגי היו איתנו, רקדו פיזזו והזינו ברוב קשב לשיר. מה אתם אומרים, חברים? מה? קשב לשיר, מה אתם אומרים, חברים? מה אתם? מה קורה? מה העניינים? אנחנו עסוקים פשוט. אני אגיד לכם מה הבעיה, ארליך רוצה להאכיל אותי בטוטים, למה זה לא בא לי כל הטוטים האלה עכשיו? אבל היא לא לובשת אדום, מה טוטים? נכון. לא לובש את הדום, אבל תסתכלו איזה כוס טוטים היא הביאה איתנו. וואו. היא כל הזמן עם פירות. מויאל, מה העניינים? מועצת הפירות זה אני. כן, מועצת הפירות והירקות. והירקות. ומיצי הירקות. מויאל, אתה שומע אותי? כן, מה שומך הכי יקר? מה העניינים עכשיו, הכל בסדר? מה קורה? מעולה. אתם יודעים שהראל מויאל ואני עבדנו איזה שנתיים, שלוש ביחד, אחרי שהוא יצא מכוכב הבא, מכוכב נולד, המיתולוגית, כן? ועשינו את שתי אלבומים יפים ביחד, נכון הראל? לגמרי, אמצע היה בכפר, בא אליי, לבדי. נכון. ואז תבואי, איך הולך יום שלישי ברציפור אליי? לבושר ושמלה לבנה. מי זאת אומרת לך סיוון קליין?